שלום יוטיוב, עכשיו אנחנו במשחקי מיינקראפט. זה העולם שלי, בניתי גם לחבר שלי בית. הנה זה הסט ברזל שלי, זה הבית שלי, הנה כאן. עכשיו אני אראה לכם את הדברים שהשגתי. הנה זה כל הדברים. עכשיו אני אראה לכם את הבית של חבר שלי. אוקיי, עכשיו זה כל הדברים שהשגתי לו. אוקיי, אז אני רוצה ללמד אתכם מה זה מיינקראפט. מיינקראפט זה משחק טכנולוגי של בנייה. ואני רוצה ללמד אתכם איך משחקים. אז כזה, ב-F5 אז כזה רואים את השחקן וכזה אם אתה שם כזה בשולחן עבודה אז עושים את הסט ברזל ועוד מלא דברים, גם דלת, גם עוד מלא, אבל צריכים חומרים בשביל להכין דברים. עכשיו אני אעשה את חפירה מעץ, מאבן, בשולחן העבודה, הנה, תראה. צריכים לשים אחד למעלה ושתי מקלות מתחתיו. וקיבלתם, וזה חרב. עכשיו גם הקוש. בשביל זה צריך עוד אבן. אז שנייה, אני אקח עוד אחד. אוקיי, אז צריכים פשוט כזה עוד מלא דברים, הנה, גם את זה. אוקיי, אז יכולים לייצר עוד מלא דברים, גם גרזן. גם אפשר לעשות הפוך. אוקיי, אז אני רוצה ללמד אתכם איך מייצרים עוד דברים. הנה, ככה מייצרים תנור. עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים שולחן עבודה ותיבה. לא משנה איזה עץ תיקחו, הנה, זה עדיין אני אעשה לכם. אני יודע שיש קצת תקיעות, הנה זה תיבה. יכולים גם לעשות תיבה ענקית, אתה לוקח עוד תיבה, אתה מייצר עוד תיבה, ואז אתה מחבר את שתי התיבות האלה ויצא לך תיבה ענקית. אז גם שולחן עבודה אני מראה לכם עכשיו. שנייה רגע. אנחנו שנייה חוזרים אליכם, יש לנו תקלה טכנית קטנה. אז עושים שולחן עבודה במלאכה. הנה אני אעשה עכשיו שולחן עבודה. הנה, עכשיו יש לי שולחן עבודה.
אם אתם לוחצים על האות קוף, אז אתה רואה את הסט שלך, הנה. וגם את האיש. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם איך משיגים דברים. שנייה, יש לנו עוד פעם תקלה קטנה. עכשיו אני אראה לכם איך משיגים דברים. שנייה. רגע. הנה אני לוקח את מה שצריך כדי להשיג דברים. וואי, יש מלא לגים. אני לא יכול... הנה. עכשיו זה לילה, אין לי מיטות, אז אני אלך לישון. הנה, תראו, אני אקח רק את מה שצריך כדי למצוא. אני אלמד אתכם קודם איך משיגים ברזל. איך משיגים. הנה. ככה משיגים מטיל ברזל. אתה פשוט מוצא ברזל במכרה, ואתה צריך לחמם עם פחם בתנור. אוקיי. יש מלא לגים. לגים זה תקיעות, כזה. חזרנו אליכם. אוקיי. פשוט היה לנו תקלה קטנה טיפה. כדי שנייה, רגע, יש לנו תקלה. חזרנו עליכם כדי הנה, תראו, עכשיו עשיתי את זה. עכשיו כזה. אוקיי, שנייה רגע, נשים לך חשוך כאן. וואי. אוקיי, שנייה רגע. יש לנו. חזרנו עליכם. שנייה. אני רוצה להראות לכם איך שוברים משהו. אני לוקח מקש, אני פשוט לוחץ על מקש שמאלי כדי לשבור את הבלוק. שנייה רגע, יש לנו מלא תקיעות. אוקיי, אז כזה ברזל זה משהו, זה כזה בלוק זה כמו אבן. לא, כזה בלוק זה כזה החיים זה על המקוש הזה כזה, את הכוח שלו. הנה, מצאתי פחם, זה פחם, כזה אבן עם נקודות שחורות. ברזל זה עם נקודות חומות כאלה, חומות כתומות.
רדסטון זה עם נקודות אדומות, זהב זה עם נקודות צהובות, יהלום זה נקודות טורקיז כזה, כחול זה צהוב, ולאפי לזולי, לאפיס לזולי, אז הם נקודות פחות זהו, זה כזה כחולות כאלה. יכולים לשבור עם מקוש אבן, פחם או ברזל, מקוש עץ, פחם ואבן. עם מקוש ברזל, יהלומים, הכל, יהלומים, אבן, זהב, רדסטון, לאפיס לזולי, הכל. אוקיי, אז פשוט כזה, אתה חופר עד שאתה מוצא, אוקיי? קצת ברזל זה לבוש, הנה, יש לי לבוש, הנה, זה ברזל, אוקיי? אוקיי, אז אוקיי, אז אני... שנייה, רגע. יש לנו תקלה. אוקיי, אז חזרתי אליכם, אז אם אתם מוצאים ברזל, כמו שמצאתי עכשיו, אז פשוט אתה שם את זה בתנור, וגם אתה שם את זה, וגם אתה שם את זה עם הפחם, ופשוט אתה מחכה עד שאתה מוצא, עד שזה מתחמם, ואז יצא לך מטל ברזל, ואז עם המטל ברזל אתה יכול ליצור את הסט. אוקיי, אני אראה לכם. אני מצטער על הצרות, פשוט חבר שלי כזה כל הזמן רוצה להגיד לי משהו. ואח שלי, הוא גם איתנו. אוקיי, הנה, יצא לי מטל ברזל. אוקיי, תודה שהייתם איתנו במשחקי מיינקראפט. אז ביי ביי.